בשנה האחרונה, מאז השביעי באוקטובר, כולנו עברנו טלטלה. בימים הקשים האלה, קריית מלאכי התייצבה כגוף אחד חזק ונחוש. לא נתנו לפחד לעצור אותנו, להפך, הוא זה שייחד אותנו יותר מאי פעם. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה בי רק את הנקודות הטובות. רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לו אמרתי לו השם. רואה בביזיון שלי, במר שהרגשתי, איך התחלתי שוב כל יום מחדש. השנה החליטו לעשות את ההקפות ביחד בפארק. יצאנו לשאול את האנשים מה הם חושבים על זה. צריך לצאת מכל העצב ומכל הבלגן שקורה מסביב, טיפה לכמה נקודות של שמחה ואושר, ושהחטופים יחזרו בעזרת ההקפות האלה. רעיון מעולה. מבורך. אנחנו צריכים להיות ביחד ומאוחדים, וזה נכון ביותר. כמו שצריך, וקודם כל אמונה ואחרי זה הכל. נהדר. אני חושב שזה טוב, שכמה שיותר אנשים, שיש שמחה. זה גורם לתחושת אחדות, עוד אירוע כזה ביחד, שזה מבורך. אחדות, חייב שיהיה אחדות בין העם. תוצאה. זה מטורף וזה טוב, וכמה שיותר אחדות זה הכי טוב. צריך שיהיה אחדות. קודם כל זה מראה הרבה ביטחון ואמונה בהשם. בעזרת השם השנה, כפליים ותושייה. והשם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך, תמיד אוהב אותי, ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. מה אתה חושב על הקהילה בקריית מלאכי? יש לנו את העיר עם האנשים הכי טובים בעולם, זה בטוח. אני חושב שאנשים טובים, אנשים קדושים, כולם פה עם לב טוב, עוזרים אחד לשני. אנחנו חדשים פה ואנשים תמיד דואגים לנו. אנשים מאוד חמים, נחמדים מאוד. אחלה של אנשים, אחלה של קהילה, כיף לטייל פה, כיף להסתובב פה. חמודים, סבבה. קריה היא מיוחדת, באמת, יש בה אנשים מגוון מאוד מאוד רחב של תרבויות וסגנונות ומגוון מאוד מאוד מיוחד של זרמים בדת, והיא מאחדת את כולם בצורה מיוחדת, פסיפס אמיתי של מדינת ישראל. אנשים טובים בסך הכל. אין על הקהילה ואין על אנשים פה, משפחה אחת כולם. אנשים מאוד מאוד חמים. אנשים שאוהבים לעזור אחד לשני, וזה מה שחשוב, יש אחדות פה, ככה מרגישים. קהילה חמה, קהילה משפחתית, הכי טובה שיכולנו לבקש. אם הייתה לי זכות פעות הקפה, הייתי מקדיש אותה לחטופים ולחיילי צה"ל. הבן שלי לא נמצא בידי חמאס, הבן שלי נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא. והוא, בעזרת השם, אותו ואת כל החטופים, החיים יחזיר אותם בעזרת השם. ובשלות של קריית מלאכי. רוצים לומר לכם תודה רבה על כל הפינוקים שפינקתם אותנו, זה באמת משמח. אנחנו פה גם נהנים מהתמונות והציורים שהכנתם לנו, גם מהשניצלים המעולים שקיבלנו. תודה רבה לכם על התנועה. בעזרת השם זה ייכנס היום לעזה, נאכל את זה בארוחת שישי. אתי, תודה רבה על האוכל החם. זה נותן לנו כוח להילחם כמו שצריך. אוהבים אתכם, תודה רבה. וסבל קריית מלאכי, תודה רבה. ביחד ננצח. ניסים גלויים יבואו על כולנו, מאמינים השם הולך איתנו.
רק יחד ננצח. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי!